בוקר טוב, שבוע טוב לכולם. אנחנו היום במפגש החמישי עם פרופסור טל אילן על הספרות החיצונית בראי ספרות חז"ל. רגע לפני שאנחנו עוברים אלייך טל, אני מזכיר ששבוע הבא, עוד שבוע מהיום, יום ראשון הבא, סדרת הבוקר הבאה, ירמיהו ותלמידיו, עיון ביצירת ספר ירמיה עם פרופסור אלכסנדר רופא. אני מצרף עכשיו בצ'אט את הקישור למצגת של הסדרה שלנו ופלייליסט לכל השיעורים שהיו עד עכשיו. עכשיו נמצא בצ'אט. אני מזכיר שבסוף השיעור יש זמן מענה לשאלות מהצ'אט. וזה הכל, פרופסור אילן, הבמה שלך. בוקר טוב לכולם. היום אנחנו נדבר על ספר חנוך, ואני אפתח בלהציג את המצגת שלי כרגיל. איפה אנחנו? ושיר סקרין. בסדר, בסוף אני, איך אומרים, כשהקורסים ייגמרו אני אזכור איך עושים את זה. טוב, זאת המצגת שלי, וכרגיל אני מתחילה בלהראות, רגע, אני אעשה את זה על כל המסך. נו. וכרגיל אני מתחילה בלהראות שני ספרים. הפעם אני גם מראה לא רק שני ספרים, אלא גם חתיכת קלף מקומרן, שבה השתמרו קטעים של ספר חנוך. כשאני אומרת ספר חנוך, אני מתכוונת ל... ספר חנוך הראשון, אנחנו תכף נדבר על כמה ספרי חנוך יש ומה יש בהם, ואני מראה פה מצד ימין את ספרו של יוזף מיליק, חוקר פולני שעסק בשפות שמיות, שהוציא כבר בשנות ה-60 את אחד הספרים החשובים שפורסמו על קומראן, The Book of, Books of Enoch, הוא קרא לזה, Aramaic Fragments of Qumran Cave 4. אז זה מה שאני מראה מצד ימין, אנחנו נדבר היום על מיליק מדי פעם, ובצד השני, מה שאתם בעצם רואים זה כתב יד, של ספר חנוך באתיופית, בשפה האתיופית העתיקה בגז, מכיוון שבקומראן השתמרו קטעים, כמו זה שאתם רואים מצד שמאל למעלה, אבל את הספר בשלמותו, כמו שאנחנו מכירים אותו, השתמר בכתבי יד רבים בשפה האתיופית העתיקה בגז, שהיא דרך אגב שפה שמית, הוא השתמר בשפה הזאת באתיופיה, ולא רק זה, אלא ספר חנוך נחשב לאחד מכתבי הקודש של של האתיופים. אני חושבת שזה קצת מעניין שלפני כמה זמן אני הסתובבתי בשכונה אצלנו וישב שם אב אתיופי עם שני בנים שלו, ואני שומעת אותו צועק לבן שלו, חנוך, חנוך, ואמרתי, אוי, זה השתמר אצלהם, הם עדיין אוהבים את חנוך. טוב, זהו, אני מראה לכם עכשיו, מתחילה עכשיו במצגת. אז בספרות החיצונית, אנחנו מכירים שלושה ספרי חנוך, ולכן יש ספרי חנוך שונים, למרות שיש לומר, שספר חנוך הראשון, שהוא הספר שאנחנו עוסקים בו, הוא בעצמו מורכב מספרים אחדים, ויש אנשים שטוענים, יש לו חמישה חלקים, כמו לתורה, זאת אומרת, הוא כביכול מחכה את הספר הזה. ברור שספרי חנוך נוצרו בעצם כסוג של מדרשים על פסוק אחד בתנ״ך, בראשית פרק ה' זה פרק משעמם מאוד של כל מיני, של אילן היוחסין של אדם וחווה עד לנוח, ואנחנו שומעים שבאיזשהו שלב, וזה בפסוק א', ויחי חנוך 5 ו-60 שנה, רגע,
חמש ושישים שנה, אז הוא חי 65 שנה, והיולדת מתושלח. ואחר כך כתוב, והתהלך חנוך את האלוהים אחרי הולידו את מתושלח 300 שנה, ויולד בנים ובנות, ויהי כל ימי חנוך, 560 שנה ו-300 שנה. זאת אומרת, תשימו לב, זה נורא מעניין, הוא חי 365 שנה, כמספר ימי שנת השמש, ויש אנשים שזה גם השפיע על היותו דמות כל כך חשובה בקומרן. עכשיו, מה שחשוב כמובן בכל הסיפור על חנוך, זה הפסוק הבא שבו נאמר, ויתהלך חנוך את האלוהים, ואיננו כי לקח אותו אלוהים. לא כתוב שהוא מת, לא כתוב שהוא נקבר, לא כתוב שום דבר, כתוב שאלוהים לקח אותו. אלוהים לקח אותו, והספרות שעליה אנחנו מדברים, שנכתבה על חנוך ועל העניין הזה שחנוך לא מת, נקראת, הז'אנר הזה נקרא ספרות אפוקליפטית, וזה ז'אנר שמתפתח כבר בימי בית שני. אפשר להגיד שבתנ"ך שלנו יש ספר אפוקליפטי אחד, וזה ספר דניאל, ובתנ"ך הנוצרי יש גם ספר אפוקליפטי אחד, וזה אפילו באנגלית הוא בדרך כלל נקרא The Apocalypse, אז זה מה שנקרא חזון יוחנן אצלנו בתנ"ך, בברית החדשה העברית. זה סוג של ספרות שמתעניינת באחרית הימים, ומתארת אותה בדרך כלל כאיזה מין גילוי של כוח עליון, של איזה מלאך שבא ומספר על מה יהיה באחרית הימים. במקרה שלנו, הוא מספר את כל הדברים האלה לחנוך, לאחר שהוא לוקח אותו לשמיים, מכיוון שכל האנשים סביבו הם רשעים מרושעים, ואילו הוא צדיק גמור, ואז הוא נהיה איש כל כך חשוב, חנוך. עכשיו, אני אתחיל לתאר את שלושת ספרי חנוך שהשתמרו לנו. הספר האחד הוא חנוך הראשון, והוא, כמו שאמרתי, השתלמר בשלמותו רק בגז, אבל מה שמעניין זה שהוא לא תורגם לגז מעברית או מארמית, אלא הוא תורגם לגז מיוונית, ואנחנו מוצאים, אמנם הספר ביוונית, התרגום לא השתמר בשלמותו, אבל קטעים די רבים בספר השתמרו על פפירוסים ממצרים, ואפשר להשוות את הפפירוסים היווניים ואת החיבור בגז, ולראות שהחיבור בגז הוא בעצם תרגום של איזו גרסה יוונית של ספר חנוך, שלא השתמרה, היא כמובן לא השתמרה, כי אף כנסייה לא מצאה לנכון לשמר אותה, וכמובן גם בעברית או בארמית הוא לא השתמר, כי חכמינו זיכרונם לברכה בוודאי לא מצאו סיבה לשמר אותו, אבל אנחנו יודעים שהחיבור במקורו נכתב בארמית, וזה מוכח מקומרן, כי הקטעים שנמצאו בקומרן של ספר חנוך הם לא בעברית כי אם בארמית. עכשיו, ספר שני שנקרא ספר חנוך השתמר בשלמותו לא באתיופית ולא ביוונית ולא בלטינית, או בוודאי ובוודאי לא בעברית, אלא בסלאבית עתיקה. כלומר, זה משהו שהשתמר על ידי הכנסייה הפראבוסלאבית, כמו שאנחנו קוראים לה, הכנסייה שבראשה כמובן עומדת הכנסייה הרוסית, וסלאבית עתיקה היא איזה סוג של רוסית עתיקה. מישהו טרח לתרגם את ספר חנוך הסלאבי הזה לרוסית. עכשיו, לגבי ספר חנוך הראשון, אמרנו, מצאו אותו בקומרן, אנחנו יודעים שהוא היה קיים בימי בית שני, לגבי הספר הזה יודעים פחות, מה שהרבה זמן אפשר היה להגיד, אולי בכלל הכנסייה הסלאבית המציאה אותו, בינתיים, נגיד, בעשר שנים האחרונות, התגלו קטעים שלו בשפה הקופטית. עכשיו, השפה הקופטית היא, אני אומרת, מצרית עתיקה, היא השלב האחרון של המצרית העתיקה, שכותבים אותה באותיות שמאוד דומות לאותיות יווניות. היא השימוש בקופטית, ובעיקר באלף בית הקופטי, מתפתח בתקופה שמצרים היא ארץ נוצרית,
וגם בספר חנוך השני, לדעתי, יש שם מרכיבים נוצריים בולטים. בעיקר יש שם סיפור על הולדת נוח, שבו הוא כאילו נולד לידת בתולין. לי זה יותר מדי מזכיר את סיפור לידתו של, של ישו. ואני חושבת שהוא בסך הכל ספר שהוא מאוחר לחלק מספרות חז"ל, אולי לא מכולו, ובכל אופן אני לא חושבת שהיה קשר ביניהם. ספר חנוך השלישי לעומת זאת הוא חיבור מספרות שאנחנו מכירים אותה בשם ספרות ההיכלות, שזאת ספרות מיסטית קדומה, שהיא נכתבת, ספרות יהודית מיסטית נכתבת בעברית, בשלהי העת העתיקה, ובכלל הגיבורים שלה הם גיבורים מתוך ספרות חז"ל, רבי ישמעאל, רבי עקיבא ועוד אנשים מספרות חז"ל. ובאמת יש לספרות הזאת קשרים הדוקים לספרות חז"ל, אבל לא כמקור לספרות חז"ל, אלא כחיבור שספרות חז"ל היא המקור לו. ופה הם מזכירים את חנוך בטקסט שהוא מקביל למה שכתוב בתלמוד הבבלי במסכת חגיגה על עלייתו של או הליכתו של אלישע בן אבויה לפרדס, או גילויו את הפרדס, כניסתו לפרדס והתנהגותו הבלתי נסבלת שם. הפרדס כמובן מייצג את המרחב שבו נמצא הקדוש ברוך הוא, ואפשר לראות אותו, אי אפשר לראות אותו לפי הספרות, ספרות ההיכלות אפשר, והוא מתנהג בצורה בלתי נסבלת, אלישע בן אבויה, ולכן הוא יוצא לתרבות רעה ומאבד את מאבד את זכויותיו וכו'. עכשיו, אני אומרת שיש שם, אבל במקרה הזה זה ברור שהתלמוד הבבלי הוא המקור של מסכת, של חנוך השלישי האפוקליפטי ולא להפך. זאת אומרת, זה לא שחנוך השלישי הוא טקסט שהתלמוד דחה, אלא זה טקסט שחנוך משתמש, ספר חנוך השלישי מהתלמוד משתמש בו. עכשיו, יש גם חיבור חנוכי נוסף שלא השתמר בשום טקסט שעבר אלינו, לא לכנסייה הזאת ולא לחברה כזאת ולא שום דבר, אלא זה ספר שקיבל את השם ספר הענקים, הוא מתייחס לענקים שנולדו לבנות האלוהים ובני האדם לפי פרק ו' בבראשית, שבני בני האלוהים ירדו ירדו לתבל וראו את בנות האדם, הם מצאו חן ביניהם והם קיימו איתם יחסי מין ונולדו הענקים. אז יש את הספר שנקרא ספר הענקים, וקטעים ממנו התגלו בקומרן יחד עם שאר ספרי חנוך, אף כי ספר הענקים איננו חלק מספר חנוך של מספר חנוך של הכנסייה האתיופית. אבל מה שכן מעניין, ששרידים מהספר הזה, מספר הענקים, השתמרו בספרות המניחאית. עכשיו צריך להגיד שתי מילים על המניחאים. המניחאים היו מין קאט שיש שאלה אם הם נוצרים או לא נוצרים. זה, המנהיג שלהם היה מני, שהוא היה איזשהו טיפוס שמי, יכול להיות שיהודי, אבל זה לא ברור, והוא הסתובב בממלכה הפרסית הססנית, שהיא הממלכה ששולטת גם במסופוטמיה בתקופה של התלמוד הבבלי, והוא מצליח להרגיז שם מאוד את השלטונות, ובסוף מתישהו במאה השלישית מוציאים אותו להורג, אבל התורות של מני נהיות מאוד מאוד נפוצות, והן מופצות בעולם במרחבים עצומים ממצרים ועד סין. אני לא מגזימה, יש עדויות לקיומה של הדת המניחאית אפילו בסין, במאות החמישית, השישית, מצאו שרידים של הספרות הזאת על דרך המשי, כתובה בכל מיני שפות מוזרות, וחלקים של ספר הענקים מצאו גם במצרים בקופטית,
וגם בדרך המשי, בשפה שדיברו על דרך המשי, שנקראת סוגדית. אז זה מצאו, אין לנו את זה, לא בשום דבר אחר, אבל יש, עכשיו, כל החיבורים האלה מהללים את חנוך והופכים אותו למלאך. חנוך של הסיפורים האלה, כשהוא עולה לשמיים, הוא נהיה למלאך, ולפי ספר חנוך השלישי שדיברנו עליו לפני רגע, הוא הופך למלאך החשוב ביותר של הקדוש ברוך הוא, לשר הפנים של הקדוש ברוך הוא, מטטרון, מטטרון. אז שזה כנראה שם יווני, אבל זה נושא אחר. אז זה הרקע של ספר חנוך. עכשיו, מה שאותנו מעניין, זה שספר חנוך, בספרות חז"ל הקלאסית, זאת אומרת, לא ספר חנוך, חנוך, לא רק שאין עליו ספר ואין עליו מדרשים מהללים, אלא הוא בכלל נחשב לדמות שלילית. ואני עכשיו אתן כמה הוכחות לאיזה מין דמות שלילית חנוך נחשב בספרות חז"ל. אז בבראשית רבה, שזה המדרש הגדול והחשוב על ספר בראשית, אנחנו קוראים, אמר רבי חמא בר הושעיה, אינו נכתב בתוך תומוסון של צדיקים, אלא בתומוסון של רשעים. כלומר, כשהם מדברים על חנוך, הוא אומר, תומוסון זה איזושהי מילה יוונית שפירושה רשימה, והספר, וכאן כתוב שחנוך לא מופיע ברשימות של הצדיקים, אלא ברשימות של רשעים, וכנראה רבי אייבו, שקצת נחמץ עליו ליבו בתיאור כל כך קשה של חנוך, אומר לא, לא, לא. חנוך חנף היה, פעמים צדיק, פעמים רשע, זאת אומרת, הוא היה גם צדיק וגם רשע. בכל מקרה, הוא בוודאי לא היה מישהו שנהפך למלאך הכי חשוב של אלוהים, והיה דמות מופת. והנה יש לנו סיפור אחר, גם בבראשית רבה, זאת אומרת, שלושת הסיפורים האלה הם כולם מבראשית רבה, אז המינים שאלו את רבי אבאו, והמינים זה בדרך כלל, או הרבה פעמים הכוונה היא לנוצרים, אבל כנראה שפה הכוונה במינים היא באמת לאנשים שהמשיכו להריץ את חנוך, והיו שייכים איזה מין קאט חנוכית כזאת, והיא אולי הקאט שמייצרת אחר כך את ספר חנוך החיצוני, ספר חנוך השלישי, חנוך של ספרות ההיכלות, והם שואלים את רבי אבאו, אמרו לו, אין אנו מוצאים מיטה לחנוך. הוא אומר להם, תשמעו, חנוך לא מת. אז מה אומר להם אבאו? אמר להם, למה? אמרו לו, נאמר כאן לקיחה, ונאמר באליהו לקיחה, כן? כתוב, ויקח אותו אלוהים פה, וכתוב, ביום הילקח אליהו השמיימה, כן? אז המילה לקחת מופיע פה ומופיע פה, אם אליהו לא מת, אז גם חנוך לא מת, זה מה שהם אומרים. אז הוא אמר להם, אם לקיחה אתם דורשים, נאמר כאן לקיחה, ונאמר ביחזקאל, הנני לוקח את מחמד עיניך. וזה תיאור של איך אלוהים אומר ליחזקאל, אני ארוג את אשתך, ולמחרת אשתו מתה. אז מה שבעצם הבא הוא אומר, אז מה אם כתוב שם לקיחה? לקיחה זה למות. כן, אם אלוהים לוקח מישהו, הוא הורג אותו, הנני לוקח את מחמד עיניך, כתוב על יחזקאל, וגם כתוב על חנוך שאלוהים לקח אותו. ואז אמר רבי, תנחו מה יפה השיבה. נתן להם תשובה מוחצת, אתם דורשים מה שנקרא גזירה שווה, כי הסוג הזה של מדרש נקרא גזירה שווה, שבו אתה לוקח מילה אחת בתנך ומשווה אותה למילה אחרת, ולומד על האחת מן השנייה, והוא לוקח טקסט אחר ולומד אחת מן השנייה. גם הוא עושה להם מדרש גזירה שווה. והנה יש לנו עוד טקסט אחר, מטרונה, זאת חברה טובה שלי, אישה מאוד מעניינת שמופיעה בבראשית רבה הרבה מאוד פעמים, שבע פעמים, והיא שואלת כל פעם את רבי יוסי שאלות קשות על התנך, ואז היא אמרה לו, אין אנו מוצאים מיטה בחנוך. ואז הוא אמר לה, אילו נאמר והתעלה חנוך את האלוהים ושתק, הייתי אומר כדברייך. כשהוא אומר, ואיננו כי לקח אותו, איננו בעולם, כי לקח אותו אלוהים, כלומר הרג אותו בדיוק כמו בטקסט של רבי אבאו, ואם ככה אנחנו רואים לשיטתו של רבי יוסי, גם לשיטתו של רבי יוסי, חנוך בכלל מת.
אז זה הכל בראשית רבה. עכשיו בתלמוד הבבלי. מה שמעניין זה שבתלמוד הבבלי, חנוך לא נזכר אפילו פעם אחת, השם שלו לא נזכר, אין מדרש עליו, וכו'. בכלל לא נזכר בתלמוד הבבלי. ובתלמוד הבבלי, בבבלי סוכה, יש לנו סיפור על אנשים שאנחנו חושבים שעלו למרום, בדיוק כמו אליהו שהופיע קודם, הנה זה כתוב כאן, ואנחנו רואים שברשימה הזאת חנוך בכלל לא נזכר. רבי יוסי אומר, וזה אותו רבי יוסי שדיבר לפני רגע עם המטרונה, והוא אומר, מעולם לא ירדה שכינה למטה, ולא עלו משה ואליהו למרום, שנאמר השמיים, שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני האדם. כלומר, אין ערבוב, לא יורדים, אף אחד לא יורד למטה, אף אחד לא עולה למעלה, לא משה, לא משה, לא אליהו, וקל וחומר הייתי אומרת לא חנוך. כלומר, זו התשובה שלהם. ולבסוף אני רוצה להראות גם את תרגום אונקלוס. תרגום אונקלוס הוא אחד התרגומים לארמית של התנ"ך, אנחנו הזכרנו אותו פעם שעברה, או אני הזכרתי אותו בשאלות והתשובות, זה התרגום שנהיה הכי רציני מכל התרגומים שיש, או הכי סמכותי מכל התרגומים, הוא מודפס בתוך מקראות גדולות ליד התנ"ך, כלומר אתה יכול לקרוא אותו לצידו, והוא מדבר על, הוא מתאר ומתרגם כל מיני דברים, והנה מה הוא כותב על הפסוק מחנוך, והליך חנוך בתחילתא דאדוני, ולעיתו היא ארי עמית יתה. אז הוא אומר, והלך, והתהלך חנוך ביראה, שזה אפילו לא כתוב בתנ"ך, בדחלתא, כן? כמו התחילו אורחים, ביראה את אדוני, של אדוני, ואיננו, ליטוהי, כי ארי עמית יתה, הוא הרג אותו. אז בכלל, בתרגום אונקלוס, בכלל הורגים את חנוך. ואף על פי כן, אחרי כל הדברים האלה שאמרתי, אני רוצה להראות לכם שחנוך הוא דמות שמופיעה, וספר חנוך היה ספר ידוע דווקא בתלמוד הבבלי. אז אני מתחילה עם אזכרות של חנוך בספרות חז"ל. ואני מתחילה בטקסט בתלמוד הבבלי, שבו מסופר, שבתלמוד בבלי, במסכת יומא, אנחנו קוראים תנא דבי רבי ישמעאל, שזה בדרך כלל טקסט קדום, תנאי, וכשהם מדברים שם על השעיר לעזאזל, אתם יודעים שביום הכיפורים הכהן היה מקריב שני שעירים, אחד לאדוני, זה הוא היה מקריב על המזבח, שעירים זה כמובן תייש, ואת השני הוא היה שולח למדבר, היו לוקחים אותו ושולחים אותו למדבר, והוא היה שם, אני הייתי אומרת, במצוק העתקים לכיוון ים המלח, היו מפילים אותם שם מאיזה סלע, והוא היה מתהלך לו, הוא היה מת. אחת הבדיחות בעיניי שמספרים בחז"ל, בדיחה מצוינת בתלמוד הירושלמי, שכשאלוהים התחיל להיות נגד מה שהולך בבית המקדש, אז השעיר היה בורח לכהן שמוליך אותו למדבר, ואחר כך הערבים מצאו אותו ואכלו אותו. אז נראה לי שזה כאילו איזה תיאור משעשע של איך הטקסים מתקלקלים. בכל אופן, רבי ישמעאל מסביר מה זה עזאזל, מה זה המילה עזאזל, מה זה השעיר לעזאזל, אז הוא אומר שמחפר על מעשה עוזה ועזאל. כלומר, מישהו עשה איזשהו מעשה, עוזה ועזאל עשו איזשהו מעשה, והשעיר לעזאזל מחפר על מעשיהם. כלומר, יש כאן איזושהי הנחה שכולנו יודעים מה זה מעשה עוזה ועזאל, למרות שזה כמובן לא נזכר בתנ"ך, ושהשעיר לעזאזל מחפר על זה. עכשיו, אם אנחנו לא הבנו את זה מספיק טוב, אז יש לנו מסכת קלה רבה. מסכת קלה זה מסכת שהיא לא מהמשנה, אבל היא מתחפשת לטקסט מהמשנה, וקלה רבה זה פירוש בבלי, כמו תלמוד בבלי, על מסכת קלה. ושם כתוב, אל תיכשל בעיניך, זה לימוד כזה דברי חוכמה בנוסח מסכת אבות, אל תיכשל בעיניך, שאין מכשול אלא בעיניים. שכן את מוצא עוזה ועוזיאל, כאן כתוב עוזיאל, אבל ההבדלים האלה הם לא משמעותיים,
לא נכשלו אלא ביניהם שנאמר, ויראו בנות, בני האלוהים את בנות האדם. כלומר, אנחנו רואים שעוזה ועזאל הם המלאכים שמרדו, המלאכים שנפלו, המלאכים שקיימו יחסי מין עם בנות האדם ונולדו הענקים, עליהם הזכרנו קודם, אותם הזכרנו קודם. לכן, כמו שאתם רואים, אם רבי ישמעאל אומר, עזאזל הוא שמחפר על מעשה עוזה ועזאל, כאן במסכת קלה רבתי מסבירים לכם מי הם עוזה ועזאל, הם המלאכים שמרדו, הם אלה שהיה להם יחסי מין עם בנות האדם. אבל הרי אין את זה בתנ"ך, איפה אנחנו יודעים על זה? אז הנה בחנוך א', עזאל הוא אחד מן המלאכים שנפלו, אחד מן המלאכים שירדו וקיימו יחסי מין עם בנות האדם. עזאל מופיע שם השם הזה. זה טקסט שלקוח מספר חנוך. עכשיו, מה שיותר מעניין, זה לגבי הזכרות של ספר הענקים אצל חז"ל, אותו ספר שדיברנו עליו, שיש אותו רק בסוגדית ובקופטית ובקטעים, והוא נזכר פה ונזכר שם ומצאו קטעים ממנו בקומרן, אבל הוא לא מופיע בספר האתיופי של חז"ל. בבבלי נידה סמך א' עמוד א', אנחנו קוראים את הטקסט הבא, דאמר מר, זאת אומרת איזשהו חכם, אמר, סיחון ואוג בני אחיה בני שם, שם חזאי הבו, ואמר רבי יוחנן, זה אוג שפלט מדור המבול. אז אנחנו הרי בדרך כלל יודעים, יש איזה שהם אגדות, שאוג היה ענקי, יש את המידות שלו בספר במדבר, כש... משה נלחם בו, אבל שהוא היה איזשהו ענק נוראי, בימי המדבר כבר לא אמורים היו להיות ענקים את הענקים, האמת אמורים היו למות במבול, כי כל הסיפור הזה על בנות האלוהים ובני האדם קדם למבול. והנה בבבלי נידה מסיבות כלשהם מדנים חכמי בבל בפרה-היסטוריה של סיפורי המקרא, או בפרה-היסטוריה של עם ישראל, הסיפורים הקדם אברהמיים בספר בראשית, ומקשרים את אוג הענק, שהוא נפלט מדור המבול, זאת אומרת, פלט מדור המבול, זאת אומרת, היה המבול, אבל איכשהו אוג הצליח לשרוד את דור המבול, ולכן הוא הגיע להיות מלך הבשן בימיו של משה, ומשה צריך להילחם בו. ומה שיותר מעניין זה שמישהו אומר, או אחד החכמים אומרים, סיחון ואוג היו בניו של אחיה בן שם חזאי. ומי זה אחיה בן שם חזאי? אז תשמעו חבר'ה, אתם לא תמצאו לא את אחיה בן שם חזאי בתנ"ך, ושם חזאי לא תמצאו בתנ"ך בכלל. אבל מה שמעניין זה בספר חנוך, זה כן בספר חנוך האמיתי, כתוב, ששם חזאי בפרק א' פסוק ו', כתוב ששם חזאי היה המנהיג של המלאכים שמרדו, של עוזה ועזאל שהזכרנו קודם, הם כולם היו תחת הנהגתו של שם חזאי. זה כתוב בספר חנוך. ובספר הענקים מתואר, הוא כולו סיפורו של אחיה בן שם חזאי, שהוא אחד הענקים האלה, שהוא אחד הענקים, שנולדו לבני האלוהים ובנות האדם. ובספר הענקים הוא גיבור הספר, הוא זה שנושא דבריו שם, הוא זה שמסית ומדבר, הוא הגיבור של ספר הענקים. והנה, דווקא התלמוד הבבלי מכיר את אחיה בר שם חזאי, ואומר שאחיה בן בר שם חזאי הוא מאבות אבותיו של סיחון ואוג שמשה, נלחם נגדם במדבר. כלומר, לסיכום, אמנם התלמוד הבבלי מתעלם מחנוך ולא מדבר עליו, ובוודאי לא מצטט, לא טוען שספר חנוך הוא ספר שמותר לקרוא בו, ואנחנו ראינו שבבראשית רבה משיבים למינים על חנוך, שלא, חנוך לא היה כזה גדול, והוא כן מת, וכל מיני דברים האלה, אבל את הסיפורים על בני האלוהים שבאו על בנות האדם, ושבני האלוהים האלה נקראו בשמות שם חזאי ועזאל, זה התלמוד הבבלי ידע, וזה בעיניי הוכחה שאת הספרים כן הכירו. תודה רבה.
תודה רבה, פרופסור אילן. אני עובר עכשיו לצ'אט. משה מבקש אם תוכלי לומר עוד כמה מילים על התכנים עצמם של ספר חנוך. כן, ספר חנוך, יש לו, הוא מחולק לכל מיני חלקים, ויש שם משלים וטיעונים והכל, אבל בעיקר יש שם מה שנקרא מסעות שמימיים. כשחנוך, כשמחליטים לקחת את חנוך, בגלל שבראת הארץ רבה, עיקר ממעשיהם של אותם בני האלוהים, מבנות האדם, אז הוא נלקח לשמיים ועושים לו טיולים בשמיים ומראים לו חלקים שונים של השמיים, את הרקיע הזה ואת המקום הזה, איפה המלאכים עושים ככה ואיפה המלאכים עושים ככה, זה בעיקר מרבית הטקסט, ויש שם גם קצת תיאורי אחרית הימים שהם תיאורים לגמרי דמיוניים, זה פחות או יותר, לפחות חנוך, ספר חנוך הראשון. שבו עסקנו, זה משהו טוען, והוא מתחיל באמת עם נפילתם של המלאכים, את חנוך לוקחים לשמיים אחרי נפילת המלאכים, וכל הדברים הרעים שהם עשו, ואיזה דברים הם הביאו לבני האדם, למשל את הנשק, כלומר כל הנושא של עיסוק בברזל ומתכת ועיבוד נשק, זה דברים שהמלאכים הרעים הביאו, הם לימדו כשפים, אבל הם גם לימדו דברים טובים, למשל הם לימדו כל מיני תכונות רפואיות שיש לצמחים, זה מהדברים שהמלאכים שמרדו, לימדו את בנות האדם, וזה אולי הסיבה שבנות האדם אחר כך נהיו מכשפות. מינה שואלת, האם ההבדל בין ספרי חנוך השונים הוא בתוכן? יש גם הבדלים בתוכן בוודאי, בשניהם, כמו שאמרתי, חנוך נלקח לשמיים ו... מטייל בעולם המלאכים ונהיה מלאך, אבל יש הבדלים, אני סיפרתי את הסיפור הזה על הולדת נוח, שמופיע בספר חנוך השני, שאין אותו בספר חנוך הראשון. זה לא אותם ספרים, זה אי אפשר לעשות סינופסיס, אי אפשר לשים את ספר חנוך הראשון בספר חנוך השני ולהשוות אותם, זה לא אותם ספרים וסיפורים אחרים. ספרים שונים בעלי אותו שם בעצם. לא רק אותו שם, אותו גיבור. זה כמו רומן היסטורי אחד שמישהו כותב על משה, ורומן היסטורי אחר שמישהו כותב על משה, וזה יוצא אחרת לגמרי. אני בדיוק עכשיו קראתי רומן היסטורי על דוד המלך. אני קראתי לפני כמה וכמה שנים את ספרו של שטפן היים על דוד המלך, אני יכולה להגיד לכם שדוד המלך של שניהם הוא מאוד שונה. חווה הופמן שואלת, למה דווקא ספר חנוך השתמר אצל האתיופים? זה באמת שאלה מצוינת, האתיופים שמרו כמה ספרים, זה לא הספר היחידי, אנחנו לא נדבר על ספר היובלים, אבל זה ספר נורא נורא חשוב שהאתיופים שמרו, והוא כן השתמר בקומרן בקטעים, זאת אומרת יש קטעים של ספר היובלים גם בקומרן, אבל עיקר הספר השתמר, והוא ספר בכלל הלכתי, הוא לא ספר אפוקליפטי, למרות שהוא שייך לאותו חוג של ספר חנוך, ובשניהם יש להם אותו לוח שנה מוזר שהקומרנים אהבו, זאת אומרת זה נראה שזה שייך, אבל ספר היובלים נכתב בעברית, והנה האתיופים שימרו אותו באתיופית, כנראה גם זכור גם מיוונים, ואנחנו בשיעור הזה נדבר על ספר עליית ישעיהו, שגם הוא השתמר רק באתיופית. אז כנראה שאני הייתי אומרת שהיה כל מיני שאלות, איזה מהספרים האלה שהיהודים כתבו אנחנו רוצים לשמר. וזה מראה שלכנסייה הקתולית או לכנסייה האורתודוקסית ולאפיפיור, וגם בקונסטנטינופול, לאפיפיור ברומא ולפטריאח בקונסטנטינופול, לא הייתה השפעה על אתיופיה, אתיופיה הייתה רחוקה ועשו שם, החליטו שם החלטות משל עצמם. שולה שואלת, מה בקשר לסיפור הארבעה שנכנסו לפרדס, כלומר לגן העדן, לפי מה שהיא כותבת, ומצאו שם את חנוך. היכוהו 60 מלכות, רק רבי עקיבא יצא משם, האחרים נפגעו. אז זה כמו שאני אמרתי, הסיפור הזה מופיע קודם כל בתוספתא, ואחר כך בתלמוד הבבלי. ושם אין חנוך,
ושום דבר, יש שם ארבעה שנכנסו לפרדס, ומה קרה לכל אחד מהם בתלמוד הבבלי, הסיפור הזה מאוד מאוד מורחב, לא נזכר שם חנוך, אין שום קשר אליו, אם אתה רוצה למצוא את חנוך בסיפור הזה, זה בספר חנוך השלישי, זה בדיוק מה שאני אמרתי, שבספר חנוך השלישי משתמשים בטקסט של התלמוד הבבלי, כדי לתאר את אירועי חנוך, ושמה הוא מקבל, כשהוא מגיע לשמיים, הוא מקבל את השם מטטרון. עכשיו, מטטרון כן מופיע בתלמוד הבבלי, אבל בשום מקום הוא לא מזוהה עם חנוך, זה עושה ספר חנוך השלישי. חנוך שואל, האם באנגלית אומרים חנוך או אנוק, מה יותר אינוק. נכון? אינוק, ובעברית במלאל או במלרע, מה נכון? אנחנו כמובן לא יודעים לגבי מלאל ומלאל. לגבי אנגלית כן אומרים אינוק, אז מה, זה לא משנה, זה ביוונית אין חטא, והשם עבר דרך יוונית, אז אין שם חטא, אז נהיה אנוך. אבל זה, וככה קוראים לו מחנוך המקראי, לא מחנוך של האתיופים, שהאמת אני עכשיו מודה ומתוודה שאני לא יודעת אם האתיופים אומרים חנוך, לא בדקתי את העניין הזה, ואני לא יודעת אתיופית, אז אני לא יכולה לענות על השאלה הזאת. אבל זה לא משנה איך אומרים את זה באנגלית, אבל לגבי אם זה מלרע או מלאל, אז יש לנו את המסורה, כלומר יש את הניקוד, ושם זה חנוך ולא חנוך, כן? אבל, והחנוך הזה, שזה הניקוד, זה בניקוד הטבריאני שהוא מהמאה, אני חושבת 12, 11 או 12, זה, כמובן שאני לא יכולה להגיד שהם ממציאים את זה שם, אבל הניקוד, התיעוד של הניקוד הוא משם, והרבה פעמים אנחנו יודעים שהניקוד לא משמר את הגרסה המקורית, דווקא כי בתרגום ה-70 ליוונית שיש בה ווקלים, מה שאין בעברית, אפשר לראות איך צריך, איך אמרו את זה פעם, כשתרגמו את התנ"ך ליוונית, ואפשר לראות שהמסורה לא משמרת את אותה גרסה. אבל מה שהיוונית לא מאפשרת לעשות, זה להבדיל בין מלרע למלאל. כלומר, ביוונית הם תמיד אוהבים להגיד איפה הדגש על איזה אות, אבל אני שמתי לב שבתרגום ה-70, קודם כל גם ההדגשה הזאת של היוונית היא מאוחרת, ובתרגום ה-70, אתה יכול על כל מילה בתרגום ה-70 לראות איפה הדגש חוץ מבשמות, שם הם לא מתחייבים, אז אני לא יודע. תודה על ההרחבה, נסיים שאלה אחרונה, חווה, אופמן שואלת מי חיבר את ספר חנוך? מי יודע? אני חושבת שספר חנוך, זה אני צריכה לחזור, אני לא קראתי מזמן את ספר חנוך, אני חושבת שהוא כתוב בגוף ראשון, כלומר, הטענה של חנוך הוא שהוא כתב את זה, כן? הוא כותב את זה ומספר לכולם מה קורה שם. כיוון שהוא לא כתב אותו, אנחנו לא יודעים אם היה חנוך, ואנחנו לא יודעים אם חנוך מת, אנחנו לא יודעים כלום. יש הנחה שמי שכתב את ספר חנוך, היה שייך לאיזשהו חוג, מאוד מוקדם, במאה השלישית לפני הספירה, שפתאום התחילו להאריץ את חנוך, בדיוק בגלל הפסוק הספציפי עליו, והם בדיוק נגדו יוצאים אחר כך חז"ל, כשהם אומרים חנוך מת, חנוך היה רשע, כל הדברים האלה, הם באים כדי להגיב על אנשים שקיימים בחוג הזה. כנראה שגם החבר'ה מקומרן היו שייכים לחוג הזה, אבל יותר מזה אני לא. תודה רבה, פרופסור טל אילן, ותודה לכולם שהייתם איתנו. אנחנו נפגשים מחר לשיעור השישי, באותו מקום ובאותה שעה. תודה ויום טוב לכולם. תודה רבה. להתראות.